אנחנו היום עם משטרת ישראל, שצריכה לעבוד קשה ולא כך פשוט, בתקופה מאוד מורכבת ולא פשוטה. איזה ציון עם ישראל נותן לה בין 1 ל-10, עם כל מה שאנחנו עוברים? הפגנות, אכיפות, מסכות, חתונות, איך עושים את זה? אם בכלל אפשר לעשות את זה בצורה מושלמת. אבל בוא נראה מה העם אומר, מה העם חושב, ואיזה ציון נותנים את משטרת ישראל בין 1 ל-10, לא דרך סוקרים, לא דרך פרשנים, לא דרך מתווכים. אנחנו, עם העם, מקשיבים לקולם ונותנים לכם את התוצאה הסופית של שקלול של כל עם ישראל, מה הוא חושב על משטרת ישראל. בואו נראה עכשיו אחד-אחד מה הם חושבים. מעברון ומתחילים. זהו, מתחילים רבותיי, משאל עם על משטרת ישראל. אנחנו כאן עם אליאב, מה שלומך יקירי? משטרת ישראל בתקופה לא פשוטה, היא צריכה לאכוף, היא צריכה להגיע להפגנות לא פשוטות. יש חתונות שאסור לקיים אותן, היא כל הזמן נכנסת למצבים בלתי אפשריים, וצריכה לקיים ולמלא את תפקידה. זה לא פשוט, נכון. יש טענות, יש עניינים, אבל עדיין, מה אליאב חושב על משטרת ישראל בין 1 ל-10? וואו. ציון. זה מה זה שאלה קשה, אני אגיד לך למה. בגלל אני עובד באזור האבטחה. אז בצד אחד אני מבין מאיפה הם באים. אתה בהבטחה. כן, בתור הבטחה. אני מבין מאיפה הם באים בשביל זה, ואני גם מבין שכמו לכל בן אדם צריך את האזרחות שלו, ובאמת יש אפשרות לצאת ולעשות מה שאנחנו צריכים לעשות. אז מה אתה אומר? איזה ציון נותן למשטרת ישראל? וואלה, זה מ-1 עד 10, זהו. אני חייב באמת להגיד להם באזור 6-7, אבל זה לא פשוט. 6 או 7? 6 וחצי. אין שחצי. 6 או 7? אז יותר כמו קרוב ל-6. 6, למה 6? בגלל שוב פעם, כמו שאני אמרתי, זה אנחנו צריכים ביטור אזרחים, אנחנו צריכים אפשרות לצאת וזהו. אני מבין שכמקורונה זה משהו כמו שאנחנו צריכים לנהל משהו לא פשוט, לא הגיוני. אבל נכון, זה משהו שאף אחד באמת יכיר ויודע מה אנחנו אמורים לעשות בזה. אז יכול להיות שאין להם ברירות כל כך גדולות. אין בינתיים. אז למה שש? אולי מגיע יותר. זה בדיוק, זה הכל השאלה, שאנחנו לא יודעים ואף אחד באמת יודע מה לעשות. אז אין לנו משהו פשוט. אתה יודע, הם באים להפגנות, כועסים עליהם, דוחפים אותם, הם צריכים להפריד שם, לשמור על מרחק של 2 מטר, מסכות, זה לא פשוט, לתת כנסות, תגיע לחתונות שעושים ללא היתר. שוב פעם, כמו בצד אחד, יאללה, לשמור על הבריאות של אנשים אחרים, בצד שני, יאללה, אתה רוצה לצאת מהבית. אז רק 6. כן. כמו זהו, אני רוצה לצאת ואני רוצה את האפשרויות, וואלה, להיות בבית זה לא בריא, זה לא בריא לבן אדם, אני רואה חברים ש... אבל הם לא קובעים בבית, לא, הם עושים את התפקיד, הם לא מחליטים, רק מבצעים את מה שהממשלה מחליטה. אני יודע, הם לא מחליטים, אבל זה כל הבעיה שזהו, בשנייה שאתה יוצא מהבית ופתאום, יאללה, על מסכה 500 שקל, זה דברים לא פשוטים. אבל הם לא קבעו את ה-500 שקל, רק מבצעים את זה. אני יודע, אבל זה איך הם רוצים לזה. הם עושים את זה לא יפה. זהו, כמו, אם הם עושים את זה בצורה יפה, כמו אני ראיתי כמה פעמים, בגלל זה באמת, זה לא מתחת 5. אני ראיתי שיאללה, בבקשה, הם נותנים לאנשים, הם לא רוצים לתת... הם עושים את זה לא יפה. הם לא רוצים, ואני גם רואה, יאללה, בהפגנות ודוחים, הם דוחפים אנשים, הם סוגרים מקומות, הם לא... אז 6, אליאב, זה מה שאתה נותן להם. כן. זה מכובד וזה יפה, אני מודה לך. מה אתה עושה פה בירושלים? מה, אני גר פה. ואתה איש הבטחה? כן. אני רואה שאשתך פה. חברה, לאט לאט, ככה מתחילים. אליאב, תודה רבה, כל הכבוד. בבקשה, שלכם אחרים. שלף, תודה רבה, אתה איש צדיק ויקר. ואנחנו כאן עם שמך בישראל. אוריה קפח. איך? אוריה קפח. בואו, שף. מר קפח, מה שלומך? יאללה, מה קורה? איך אתה מרגיש? תענוג. אז מה שם הפרטי עוד פעם תגיד לי? אוריה. אוריה. הבן שקוראים לו אוריה. וואלה. כן, אוריה. סבבה. אוריה, אנחנו מדברים על משטרת ישראל. וואלה. שמעת על משטרת ישראל? צריכה לאכוף, צריכה להגיע להפגנות, תמיד במצבים לא פשוטים עכשיו, זה לא תקופה ברורה כל כך. הם צריכים למלא את התפקיד שלהם, אבל הרבה כועסים, ויש טענות, גם שנייה שני אנשים אומרים כל הכבוד, לא קל להם ועדיין מוצאים את תפקידם. איזה ציון נותן למשטרת ישראל בין 1 ל-10? וואו, איזה שאלה. קשה. אוריה. הייתי נותן 7. מדוע? למה 7? למה כמה? תשמע, מצד אחד... צחוק. אני אגיד לך, תכלס, משטרת ישראל, בתקופה הזאת היא חייבת לתת כאילו אכיפה כבדה. מצד שני, המצב מאוד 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 רגיש במדינה. מאוד. זה בעיה. נכון, ובטח עכשיו עם כל התקופה שאומרים לחרדים עושים אכיפה כזאת, ולחילונים ולשמאלנים, אז אני חושב שהאכיפה צריכה להיות, אתה יודע, בכל הרמות, או שווה לגמרי, ועבודה לא פשוטה.
אז למה שבע? למה שבע ולא עשר? כי אין מה לעשות. מדי פעם, אתה יודע, שאתם קצת נכנס בדיוק, וקצת עצבים, וכל ציבור אומר, החרדים אומרים, אתם פוגעים בנו יותר, אז פה אני אומרים, אתם פוגעים בנו יותר. זה מצב לא מוקרב. נתקעת בשוטר בתקופה האחרונה? לא, אני נתקעתי בשוטרים באמונה וכאלה. עכשיו לא, אתה חניך טוב, אתה הולך עם מסכה, אתה שואל... אני תענוג. אתה תענוג אתה. כן. ואשתך גם? אשתי, לא, זה חברה שלי. חברה שלך? היא גם סבבה, היא גם סבבה. מה, היא לא יש לו אשתך? לא. בינתיים לא. אשתי? טוב, אוקיי. רגוע. אנחנו הולכים לאט לאט. אז בוא נדבר עם אשתך, אתה יודע, אוקיי, בואי, בואי, בואי. יש את היום המולדתם, דרך אגב. איי, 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 איי. זין בחשבון. זה לא, הלועזי, הלועזי. העברי עוד שבועיים. זה 25 באוקטובר. יום הולדת היום, יום הולדת היום. איך קוראים לה? יום הולדת, רחלי. היום, יום. מגיע לה, היא מתבאסת. רחלי, איזה ציון למשטרת ישראל, רחלי. איזה ציון משטרת ישראל? מאחד עד עשר. כמה תני לה? שבע. בום, כמוני. למה שבע, למה כמה? למה שבע? יו, איזה בושו. למה שבע? למה, למה? תראי לי למה. הם עושים את העבודה שלהם כמו שצריך. אבל? לפעמים לא. אבל מה? לפעמים מגזימים קצת. כן? התפלק להם? אבל כל הכבוד להם. אז רק שבע עם כל הכבוד להם? כן, מה, שבע זה הרבה, זה יפה. למה, תשע זה יותר? שבע. עדיין מתפלק להם פה ושם קצת. איך אוריה? מדהים. את רואה אותו כאבא של הילדים שלך? וואו, וואו, וואו. אפשר לדעת. לדעת, עתית להם. לא, הכל טוב. טוב, רחל שבע ואוריה שבע. תודה רבה לכם, כל הכבוד. תודה, ביי. היידה. פנחס איתנו. כן. אנחנו מדברים משטרת ישראל שעושה בכל זאת עבודה בתקופה לא פשוטה. כן. צריכה לאכוף חתונות, צריכה להפגנות, והמצב לא פשוט, כן. המצב לא קל. כן. אתה נכנס למה שנקרא למקום לא ברור כל כך. אבל עדיין יש כאלה שבאים לטענות, שהם כועסים, שזה ברוטלי ואגרסיבי מדי, יש כאלה שמצדיעים להם. איזה ציון פנחס נותן בין 1 ל-10 למשטרת ישראל? אני הייתי אומר כזה דבר. כן. אנחנו יהודים. רק יהודים. יהודים צריכים להיות לטובת יהודים. אני מסכים. זה אומר שאם יש חתונות, צריכים להתחשב. אם יש בכותל אנשים שרוצים לבוא להתפלל, צריכים לבוא להתחשב. צריכים להיות אנושיים. אבל הם לא קובעים את החוקים, הם רק צריכים לאכוף אותם, אתה יודע, הם לא המציאו את החוקים. זה הממשלה, מה שאתה אומר עכשיו. הם צריכים לבצע את מה שהממשלה קבעה. אם אנחנו רואים ששוטרים, החתונה של אחותי הייתה לפני כמה ימים. כן. באו שוטרים, פיזרו את החתונה. כן. כמה מטרים על יד, היה שם מגרש כדורגל, היו שם המון שחקנים בלי מסכות ששיחקו. בכדורגל? כדורגל. ואף שוטר לא התקרב לשם. ואנחנו רואים את זה גם פה. יש איפה ואיפה. בדיוק. אותם שוטרים שמקבלים הנחיות היו אמורים לבצע את זה בכל מקום. למה פה ברכבת הקלה יכולים להיות מאות אנשים? מאות אנשים, ואין אף פקח קורונה שנכנס לשם. או אם יש, זה אחד ללא יודע כמה. אז זה... ובתחנה של הכותל, כל הזמן יש פקחים במשטרה. למה זה ככה? אז פנחס, מה הציון שאתה נותן למשטרת ישראל בין 1 ל-10? אני לא... תן ציון. אמור לתת ציונים. אתה לא אמור, אבל אני רוצה שתתן ציון. אני הייתי, אמרתי כזה דבר. השוטרים... אם הם עושים את העבודה, שיעשו את זה שווה לכולם. זה הבנתו, זה הסכמנו. מה, 1 ל-10, תן לי הסכמה. תן לי ציון. אז אני לא הייתי נותן ציון טוב. לא, אז תגיד, מה, 1? 1. כן. עד כדי כך? עד כדי כך. למה? הכי נמוך. מסיבה פשוטה. הכי נמוך. מסיבה פשוטה. אם יכול לבוא שוטר ולראות אוכלוסייה שהוא לא מתייחס אליה בכלל, או חלקית, ולאוכלוסייה אחרת. ואז בא לחתונה ומפוצץ את החתונה. יפה, אז זה לא הוגן. זה לא הוגן. אם אתה איש חוק, תעשה את זה עד הסוף. אז אחד לשוטרים. אה? אחד לשוטרים. זהו. טוב, מה לעשות? פנחס, אתה צודק, אתה אמרת את הדברים מדם לבך. מתוך הלב. מדם לבך. ואני חייב להוסיף. כן, תוסיף. אתמול דיברתי עם שוטרת. שוטרת. שעלתה לאוטובוס בכותל. אתה מדבר עם שוטרות? כן. אוקיי. כי היא עצרה לנו את האוטובוס. אוקיי. היא לא נתנה לנו לנסוע, היא ספרה שם את האנשים. אוקיי, אוקיי. אמרתי לה, למה? אם את עושה את העבודה שלך כל כך טוב, לכי לרכבת הקלה. יש שם מאות אנשים. מאות אנשים. מאות אנשים. לא, אתה צודק, היא לא עשתה את זה. והוא מסמן לי לא, כבר. לא, הוא איש טוב, הוא איש טוב. אני גם. פנחס, אתה איש יקר, אתה צדיק. פנחס. פנחס.
אנחנו בגאולה כבר, זה פה, פה, כבר פה. זה פה, זה פה, גאולה יוב. דוד, מה שלומך דוד? ברוך השם. וכמה אתה? 20. אתה נראה טוב. תודה. איפה אתה עובד? בצבא. אה, יפה. ומה אתה עושה פה עכשיו? אין פה צבא, לא רואה פה צבא. אני יודע. אתה ככה לא עזבת. אתה ככה, מה שנקרא, ברחת מהצבא. כן. איזה גבר. משטרה צבאית בדרך. בעזרת השם. אמן. תגיד לי רגע, יקירי, דוד, אתה מכיר את משטרת ישראל? כן. צריכים עכשיו לאכוף בתקופה לא פשוטה. בלי מסכות, גם מסכה, הולכים לחתונות, הולכים להפגנות. יש להם בלגן, אנשים כועסים ויש להם כשהם מפרגנים. ציון בין 1 ל-10 שאתה נותן למשטרת ישראל. 6. למה 6? תסביר אבל, דוד. אני אסביר. קודם כל, ההתנהגות שלהם לגבי חרדים. לא טובה. קודם כל, ההתנהגות שלהם לגבי חרדים. זה דבר שהוא לא כיף לראות לעין, שתופסים ככה בחור חרדי, זורקים עליו זורקים דליים, שולחים אותם, משליחים אותם ככה לקירות. גם בהפגנות הם עושים את זה לאנשים לא חרדים. אבל בעיקר מתמקדים אצל החרדים, בעיקר. ככה אתה חושב? ככה אני חושב. אוקיי. ואני הייתי חרדי, ואני יודע מה זה, הם פשוט מתנהגים כמו בהמות, ופשוט אני חושב שלא צריך להתנהג ככה. אז למה 6? למה לא 0 או 1? 6 כי, תשמע, הם עושים משהו במדינה, הם לא עכשיו משעמם להם. הם צריכים לעשות. זה התפקיד שלהם, אין ברירה, צריכים את התפקיד. בדיוק. אז זו תקופה לא פשוטה פשוט. תקופה לא פשוטה. אולי התקופה לא פשוטה והם בסדר, בסך הכל הם נמצאים בסיטואציה לא פשוטה. כן, אבל ראינו... מה שתעשה זה לא טוב. אבל ראינו כמו החתונה בגבעת שמואל. לא נראה טוב. זה לא נראה טוב, זה פשוט לא נראה טוב. פשוט בן דוד של החתן יצא כזה פצוע. כולם היו עמומים, וזה דבר שלא צריך להיות, זה דבר שלא צריך. אז לכן השש. לכן שש. אתה תהיה שוטר שתהיה גדול? חס ושלום. למה? ככה. טוב, אני מקבל את זה. אתה לא חייב להיות שוטר. שש זה לא חלום חייך. אז תחזור לצבא כבר, נו. תהיה אולי איזה קצין. יאללה, בעזרת השם. יפה, תודה רבה לך, יקירי. יאללה, תודה. דוד, שש. פרסומות? חוזרים פה עם עוד הרבה שקלול ודברים, אל תלכו לשום מקום, משאל עם כבר חוזרים. אנחנו פה עם יורם, כי אנחנו במשאל עם משברים על המשטרה. רוצים לדעת מה עם ישראל חושב על משטרת ישראל, עם כל הצרות, עם כל האגרסיביות מצד שני, עם כל הבעיה המורכבת שנקראת קורונה, שבאמת אף פעם הם לא היו בה, בין 1 ל-10, זה ציון. כאן בירושלים נותנים למשטרת ישראל בתקופה האחרונה, על כל מה שראינו בחדשות ובתקשורת. יורם, מה שלומך? טוב, תודה. אתה בטח שומע על כל מה שאנחנו שומעים על משטרת ישראל. הם צריכים לאכוף את החוק, החוק לא פשוט. מצד שני, יש רגעים לא פשוטים שאנחנו רואים בחתונות, בהפגנות, וכולי וכולי. נכון. תן לי ציון בין 1 ל-10 למשטרת ישראל. אני מצדיע למשטרת ישראל. או, למה? על מה שהם עושים, על העבודה הקשה, על הכללות שהם סופגים, על כל הקושי שהם עוברים, אני מצדיע להם. אז כמה, 10? 10. אבל תסביר, אומרים שהם קצת היו אגרסיביים, החתונות, דחפו, רקחו, הרביצו. לצערנו, וראינו את זה בתקשורת, שמראים רק את הצד המכוער, ולא מראים את האמת בדיוק, מה שהולך שם בזה. הם רוצים לעשות כותרת, ושאנשים יראו את הכותרת, ווואו, השוטרים זה, אבל הם לא מראים לפני כן מה קרה. איך התחיל כל המקום? איך התחילו כל הדחיפות? בדיוק. אז זה נראה מכוער קצת בתקשורת, אבל אני... אבל הם עושים עבודה טובה. הם עושים עבודה מצוינת, ואני מצדיע עליהם, ותודה רבה עליהם. איזה הלל למשטרת ישראל, 10, 10. תגיד לי, יקירי, מה אתה עושה בחיים? אני, יש לי חנות תבלינים פה בשוק. מה, פרק? לא, בן דוד. בן דוד. כן, דור שלישי. ויש פרנוסה? ברוך השם, עוד מה שיש, נעבור את זה כמו כולם. אנחנו לא היחידים, זה בכל העולם. אני לא מבין על מה כל ההפגנות האלו, ומה אנשים בוכים שאין. גם זה לא רק אצלנו, זה בכל העולם ככה. כל העולם. נעבור את זה. כל העולם זה, מה יש לכולנו, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה יורם, כל הכבוד. שלום לך גד. שלום וברכה. אנחנו עוסקים כאן במשטרת ישראל, תקופה לא פשוטה למשטרה. צריכים לאכוף דברים בלתי אפשריים. מצד שני גם טוענים שהם עושים את זה בצורה אגרסיבית, לעתים כי אין ברירה. וזה בלבול גדול. אנחנו רוצים לדעת לא תמיד מה העם חושב. איזה ציון נותן למשטרת ישראל בין 1 ל-10? וואו. מה אתה חושב על משטרת ישראל?
עבודה טובה עושים. אני חושב שבסך הכל אנחנו צריכים קודם כל להגיד תודה רבה לשוטרים. או! אני חושב שהשוטרים זה אנחנו, השוטרים זה עם ישראל. או! מי הם, מה הם... אז כמה, איזה ציון אתה נותן להם? אני אופטימי, 9. תסביר אבל למה 9? אז אני חושב כי ראיתי אותם באירועים אגרסיביים בחתונות. אני חושב שהציבור צריך להבין אותם, צריך להגיע בסופו של דבר, להבין בסופו של דבר מאיפה הם מגיעים. בסופו של דבר גם לשוטרים יש משפחות, יש ילדים. ואנחנו צריכים גם לשמור עליהם. תקופה לא פשוטה לכולם. לכולם. זה לאכוף דברים בלתי אפשריים כל כך. ממש ככה. מצד שני, אבל יש רגעים בהפגנות, וזה שאומרים שהם דוחפים, לוקחים, עושים. תשמע, בכל מקום ובכל קהל ובכל אוכלוסייה יש אנשים יותר טובים ופחות טובים, ומי שמשתמש בכוח מופרז צריך לטפל בו. אז זה לא קשור אליהם. אי אפשר להכליל את זה כמשטרה. זה לא המשטרה. אולי יש מקרים בודדים. יכול להיות שיש מקרים בודדים, בהחלט. אני חושב שבסך הכל המשטרה עושה עבודה טובה. אני חושב שבסך הכל צריך להודות לה. היא נמצאת בתקופה לא פשוטה, כמו כל עם ישראל, וצריכים לעבור את זה ביחד, ולא להסתכל עליהם כמשטרה מול אזרחי מדינת ישראל. אם יש מקרים כאלה, זה מישהו בודד. הכלל עובד נכון, וגם ככה נמצא במצב לא פשוט. אני לא יודע להגיד לך במספרים. בסופו של דבר, התקשורת מביאה את המקרים האלה, ויכול להיות שזה ביחס לכל מה שקורה בעולם ובמדינה שלנו ובעם שלנו. זה מקרים בודדים. יכול להיות שזה יותר או פחות, אבל בסופו של דבר... צריך להסתכל על זה, אנחנו, החובתנו להסתכל על זה כמקרים בודדים. אז 9. כן, שאלה תמיד, תמיד צריך להשתפר. 9, כשעוד ככה אחד השאיפה. כן. סלקת לו לא קשורה. כן. אנחנו בבית הולכים עם מסכות כחולות, אבל הבנות שלנו הולכות עם מסכות סגולות. אבל הבנים כחולות. למה אתה הולך עם סגולה? עם סגולה. נה לחש, מה? איך הבאת את זה? איך הבאת את זה? סלמה, גם אני מחליף את סגולה עכשיו, כי הייתי עם כחולה, אתה רואה? שהיא כחולה. את הסגולות הבאתי לבנות שלי. אבל אתה אומר שכולם... אנחנו עם סגולה. עם סגולה, אחראי, אנחנו עם סגולה. מה אתה עושה בחיים? אני עובד ברשות לפיתוח ירושלים. ירושלים מקסימה. מדהימה. הכי יפה בכולם. ממש. בא לי לגור פה. יאללה, קדימה, תעזוב את המרכז, תבוא. לי נדר, בי נדר. אני מיכאל גולן מתל אביב, מה שלך מיכאל? טוב מאוד. אתה נראה מגניב, מיכאל. תודה רבה, אני משתדל. הרסתי את החיים. תשמע, מיכאל, אנחנו מדברים על משטרת ישראל. תקופה לא פשוטה. לא. צריך לאכוף את החוק. אבל יש בעיות, חתונות, עניינים, קצת תהיה גם איזה תעלות שזה יהיו אגרסיביים קצת, הפגנות. אבל אנחנו לא יודעים, זה לא פשוט לעשות את התפקיד הזה. תקופה לא פשוטה. בכלל לא. צריך את הציון למשטרת ישראל בין 1 ל-10. 1 הכי נמוך, 10 הכי גבוה. איזה ציון מיכאל נותן למשטרת ישראל? אני נותן להם 5, בשבילי זה ממוצע. תסביר לי מדוע, מיכאל. אתה איש טוב. קודם כל, אני חייב להגיד שאני מכבד את כל האנשים שעובדים במשטרת ישראל. האנשים לכשעצמם, אני חושב שלא ראיתי שוטר, לא יצא לי לראות שוטר שהוא מניאק מטבעו. העבודה בעיקר עכשיו בתקופה הזאת היא דורשת מהאנשים להיות קשים, מהשוטרים להתחזר לאנשים במובן כלשהו. ולכן אני שם את זה בתור ממוצע. אבל למה, אם זה התקופה, וזה, הם עושים את תפקידם, קצת להם 10, מה? הם לא המציאו את החוקים, הם רק צריכים לאכוף אותם. החוקים בעייתיים. אז אנחנו לא שואלים עכשיו על ממשלת ישראל, דיברנו על משטרת ישראל. טוב, משטרת ישראל כשעצמה, אני יכול להגיד לך מסיפור שהיה לי היום, הסתובבתי בעיר העתיקה. כן. ופעם ראשונה שהסתובבתי בשער שכם, זה היה בסביבות 10 בבוקר, באו לי שני שוטרים אגבניקים, אמרו לי, שים מסכה. אוקיי. שמתי מסכה. יופי. כעבור שעתיים בערך הסתובבתי שם שוב, אותם שוטרים עצרו אותי, אמרו לי, אתה לא שם מסכה. אני נלחצתי, עשיתי לו בראש, והם התחילו להגיד לי על איך שקודם כל זה אותו לבריאות. אחר כך, בירושלים לפחות, אנשים צריכים להקשיב למשטרה. אחר כך הם ביקשו ממני תז, ראו מאיפה אני נמצא, זה שאני לא מכיר את האזור כל כך, שאני מסתובב בתור תייר, והם אמרו לי... תז זה גרד זהות. כן. אוקיי. והם אמרו לי, טוב, בסדר. אנחנו לא נותנים לך דוח, אבל מעכשיו אתה מסתובב עם מסכה. אני אומר שזה מקסים מה שמסכים. זה באמת מקסים. תן להם 10. אז אם אנחנו מדברים אך ורק על האנשים במשטרת ישראל, אני מכבד אותם מאוד. אני אתן להם 10. 10 למשטרת ישראל, אני הקפצתי את זה מ-5 ל-10. בוא נתה זו, אני השפעתי עליו. עכשיו אני אקשה לך. אתה רואה את החתונות האחרונות? נכנסים לחתונה, ש-20-30 איש, אפשר לחשוב. היה שם עניינים לא פשוטים, ראיתי מישהו עם דם, יוציא החוצה, הפגנות, אגרסיביות. זה לא מדהים, עולם השוטרים שלך, שוטרים שאתה פגשת היו שוטרים נחמדים, אבל היו גם שוטרים שהיו קצת קשוחים בחתונה הזאת שם בפסגת זאב. לי יצא לראות כמה וכמה במקרים
שבהם המשטרה התנהגה באופן לא טוב בכלל. אז למה 10? אז למה 10 באמת? נכון, מה אתה רוצה? אז בוא נוריד את זה. תוריד להם את זה. אם היינו בין 5 ל-10, נגיד, אני הייתי בהפגנה בתל אביב לפני בערך שבועיים. כן. הייתי בארלוזרוב. בארלוזרוב היה ריב משוגע בין המפגינים לשוטרים. היה שם אדם, היה שם מכות, אני שברתי שם את האף. אני רואה את זה עד עכשיו. אז כמה אתה נותן להם? אני אתן להם ממוצעים ככה, בין 5 ל-10, בואו נשים את זה 7. 7? כן. מצד שני, אני יכול להגיד לך שהם בעצם רק ממנים את התפקיד שלהם. הם לא עושים הרי, הם לא המציאו אותה. אמרו להם, לכו לחתונה, תעצרו אותה. לכו להפגנה, תעצרו אותם. אז מה אנחנו רוצים? למה אנחנו מורדים את המציאות? בואו נעלה להם את זה. הרי הם לא קבעו את החוקים, רק צריכים למלא אותם. כן, אבל מילוי החוקים, ואת זה אני שם יותר על הצד של המפקדים, של הפיקוד, של העורף, שהם מנהיגים את השוטרים באופן ש... בן אדם עכשיו מגבניק התגייס לפני מה, כמה חודשים, אולי שנה, עושה את התפקיד שלו, מפקד אומר לו, אתה עכשיו, כל מי שיש לו מגפון, אתה עוצר אותו, אתה לוקח לו. אתה יודע, הוא חייל, הוא לא עכשיו, בדיוק. אין לו בחירה. אין לו בחירה. אז למה 7? כי על המפקדים זה הצד הפחות טוב. אבל המפקדים עושים גם מה שהממשלה אומרת. אז למה 7? אז אתה יכול לשאול למה ואיך וכמה וכמה, אתה עולה את זה ככל שיותר, ואז אתה מקבל שהבן אדם שבתחתית הכי טוב. אז כמה קיבלנו? סגרנו 7? 7. לא 8? 7 למשטרת ישראל, סופי, משוקלל אחרי שהוא היה למעלה, למטה, למעלה. החליט בסוף מיכאל, 7. לא משנה. לא. סופי. סופי. ואני כאן עם אוסנת המקסימה שעברה בשוק מחנה יהודה בירושלים. מה את עושה כאן, אוסנת? לקחנו יום חופש ובאנו לטייל. איפה את גרה במקור? בגדרה. או, אני מכיר בגדרה. מה את עושה בחיים? מכירות בפרויקטים. איזה פרויקטים? מוכרת צינורות, ברגים, ברגים, אתה רוצה? צינורות וברזים? צינורות, ברגים, צינורות, כן, כן, כן. מעניין. זה גברים, לא? רק גברים. את תראה, טוב, את חזקה. תשמעי, אנחנו פה על משטרת ישראל, שעושים עבודה לא פשוטה, בתקופה לא פשוטה. מאוד עצוב כאן. נכון. וצריך לראות איזה צינורות אתם נותנים להם בין 1 ל-10 למשטרה בתקופה הזאת. יש כאלה שטוענים שהם קצת אגרסיביים, יש כאלה שהם נהדרים, כי מה לעשות, הם מקבלים הוראות, הם בסך הכל צריכים למלא תפקיד, והם בסך הכל ממלאים אותו. אני חושבת שהם מקיימים את התפקיד כמו שצריך. אז כמה זאת אומרת? זה לא פשוט. 10 אף פעם אני לא נותנת, אני קשה. 8. אז למה 8? כי הם עושים תפקיד ואין ברירה. כמו שצריך ואין ברירה. באמת אין ברירה. ראית בחתונות שנכנסו שם לחתונה והיה שם... אנחנו לא מספיק קשובים, אנחנו חיים בסרט. אז בגלל זה הם בסדר. הם בסדר גמור. והדחיפות, בהפגנות, זה לא... אני לא יודעת, אתה יודע, כל אחד מראה את מה שהוא רוצה להראות. יש גם התחלה, לא רואים, לא מראים את ההתחלה של הפרק. בדיוק, נכון, אנחנו לא יודעים מי התחיל ומה היה. לכן 8, כי הם עושים... כולם באים לעשות העבודה שלהם, כולם רוצים... לעשות את מה שהממונים. לא, 10 אף פעם אני לא נותן, כן, לבעלך כן. גם לא. עובדים על זה. למי את תתני 10 בסוף, תגידי? לילדים שלי. רק לילדים שלי. תמיד 10. כן, והמשטרה בסך הכל את מבסוטת ממנה. כן. צריך להצדיע להם, את אומרת. כן. את יודע שבחג אני אמרתי שאני חושבת שהם היו צריכים להגיד למי שהם עצרו, שהם עוזבים את המשפחה שלהם בחג, הם עוזבים את הילדים שלהם בחג, בשביל לבוא לשמור עלינו שנקיים את ההוראות. אז הם הכי בסדר שבעולם. אני נותן להם 12, 13. לא, שימשיכו להתאמץ. בדיוק. כל הכבוד לה, תמשיכי למכור ברזלים וצינורות. סופי, מה שלומך? את מרחובות, לא מגדרה. נכון. את גם מוכרת צינורות? אלומיניום. דומה. מה, השתגעתם? מה, תכירו? אתה יודע, מקרמה, מניה? תגידי לי, מה שלומך? מצוין. תקופה לא פשוטה. המשטרה הופקת, צריכה לאכוף כנסות, אירועים, עבירות, בתקופה לא פשוטה. אמת. ואנשים רוצים לתת להם ציון עכשיו, עם ישראל בין 1 ל-10, אם התפקידים נכון, לא נכון, אגרסיבי, לא אגרסיבי. איזה ציון נותנת למשטרת ישראל בין 1 ל-10? 10. תסבירי למה. היה לי ויכוח. אמרה לך רק 8, כי היא לא נותנת לאף אחד 10, כמו חוץ מלילדים שלה. קודם כל, אני לא הקשבתי לשאלות. אני יכולה להגיד לך שהיה לנו על זה ויכוח בעבודה בשבוע שעבר. אני חושבת שהם עושים מסירות נפש, אין דברים כאלה. אתה יודע, הם פתאום צריכים, מגיעים למצב שהם צריכים לפרק הפגנות, לפזר הפגנות, לפרק חתונות. אנשים זורקים עליהם דברים, כאילו... זה, לא בשביל לשם זה הם התגייסו. נכון. ובעיניי הם עושים שירות מעל ומעבר. ולא רואים קצת אגרסיביות בחתונות האלה ובהפגנות האלה? לא. יש חוקים, וצריך לשמור אותם.
כן, פשוט מאוד. כן, ממש ככה. מי שמת החוקים לא יקבל מכות. ושוטר שהתגייס לטובת הדברים, הוא לא התגייס לטובת זה. לזרוק עליו בקבוקים עם שמן או לזרוק כל מיני דברים כאלה. אמרו חתונות, לא כרגע, אז לא כרגע. נו מה, אני ככה, לפי החוק. 10, לא כמוך 8, 10! 10. לבעלי חיים נותנת 10? לא, יש לנו ויכוח בנושא ה... בנושא ה... איזה נושא? איזה נושא? בנושא... בערך. ראש הממשלה, ביבי, לא ביבי, ליכוד, לגיטימי. יש לנו בעיה, כן, עם זה. לגיטימי, לגיטימי. טוב, יקירתי, אני מקבל את ה-10 שלך באהבה. תודה רבה לך. אשריך. תמשיכו לבלות. זהו, אנחנו אוספים את כל הציונים, משקללים את כל התוצאות שהיו כאן בירושלים, ועוד כמה שתקבלו תוצאה סופית למשטרת ולכבוד משטרת ישראל, איזה ציון משוקלל סופי מקבלים כאן בירושלים, ככה מלב ולב, בואו נראה מהעם, שאל עם, מה הוא חושב, ואיזה ציון נותן למשטרת ישראל, כמה שניות, והציון המשוקלל מגיע. ובכן, אנחנו כאן, אחרי ששקללנו את כל התוצאות שהיו כאן בירושלים, מחנה יהודה בשוק, וקיבלנו המון סיבות ונימוקים לתוצאות האלה, לקחנו, הכפלנו, חילקנו, והנה מגיעה התוצאה הסופית של משאל עם כאן בירושלים, מערוץ 20. שימו לב, משטרת ישראל, על תפקודה בתקופה האחרונה, בשבועות האחרונים כאן, בתקופה הקשה של הקורונה, עם ההפגנות, עם החתונות, עם כל מה שראינו, מקבלת כאן בירושלים ציון בין 1 ל-10, ציון משוקלל, סופי ומלא, ציון של 7. 7 עובר כמעט טוב, לא מעולה, לא רע, אבל כמעט טוב, כי יש טענות שהיו חושבים שאפשר לזה בצורה טיפה יותר מבורכת, יותר עדינה, יותר מסודרת, אבל עדיין כולם הצדיעו ואמרו, עם כל הקושי מדובר במשטרת ישראל, שנמצאים בתקופה לא פשוטה, ברגעים לא פשוטים, בחוקים לא פשוטים, והם בסך הכל עושים את עבודתם ועושים עבודה מצוינת. אבל לפעמים גם יש שוטר כזה או אחר שאולי טעה, הרזיק, דחף, אז לכן התוצאה הסופית המשוקללת היא 7, כמעט טוב. אני בכל מקרה באופן אישי יכול להגיד לכם שאני מברך את משטרת ישראל ומצדיע לה על עבודה לא פשוטה. על רגעים לפשוטים. אנחנו כאן בערוץ 20 כבר הצדענו למשטרת ישראל, על הרגעים שהם עוברים. בסך הכל אני יודע שהכוונה היא טובה. התפקיד הוא לא פשוט, אבל הם, אני יודע, עושים כמיטב יכולתם. 7, כאן בירושלים למשטרת ישראל. מחר אני אהיה פה עם שאלות חדשות, מקומות חדשים.